היוש, מה קורה? הם בחדר אחד מחכים לכם. אלינה? היי. מה שלומך? כיף לראות אותך. וואי, איך את מרגישה? אור חשב. אוי, איזה דבר. שלום. שלום. יהיה קשה להסביר במילים עד כמה התמונה הזאת של אלינה מחזיקה בידיה את ביתה שנולדה רק השבוע לה ולבן זוגה ניר, היא בגדר נס. לא פחות מזה. יש דברים שבוחרים אותך. אני מרגישה שזה מלמעלה, ואני רק כלי בתוך, בוא נגיד, אחרי שאלוהים שמר לי על החיים, אני מרגישה שיש לי איזה, יש לזה איזושהי משמעות, זה לא סתם, שום דבר לא סתם. 253 ימים עברו מאז שרדה את התופת של מסיבת נובה. במסיבה נרצחו חבריה הטובים, והיא עצמה ניצלה ממוות 4 פעמים באותו היום. אחרי כל זה, חזרה אלינה לבית החולים סורוקה, המקום שאליו פונתה פצועה ב-7 באוקטובר, אבל הפעם, כדי להביא חיים לעולם. כשהוציאו אותי מהחדר לידה עם המיטה, זה היה רגע מאוד מציף, כי זה הזכיר לי איך העבירו אותי במיטה בשביעי באוקטובר, והיה כזה כאוס וכל כך הרבה פצועים. גם הייתה מחשבה של לחזור לאותו מקום. ואתמול ההורים שלי היו פה, אז אבא שלי אמר שמחלקת יולדות זה המקום היחיד בבית חולים שאתה שמח לבוא אליו. אנחנו מספיקות רק להיכנס למיגונית, בום, פוגע טיל ברכב, והרסיסים עפים לתוך המיגונית, אני מקבל את הרסיסים ברגל ימין, ואנחנו כאילו חושבות שזהו, שרדנו. כאילו, וואו, איזה נס קרה, שרדנו. לפני 7 חודשים ישבה אלינה מול המצלמה שלנו וסיפרה לנו איך במשך שעות ארוכות ראתה את המוות לנגד עיניה, ואיך בכל פעם שכבר הייתה בטוחה שסיימה את דרכה בעולם הזה, ניצלה ונמלאה תקווה לחיים. ואז אנחנו שומעות שוב צעדים. והפעם אנחנו מבינות שזה הסוף. אנחנו מבינות שזה נגמר, שזהו. ונכנס מחבל, מכוון עלינו את הנשק. פשוט יורה 4 כדורים, מטווח 0. אני מרגישה בום, חזק, מטורף. ואני חווה את זה כאילו הוא ירה דרכי פשוט. בהבנה שלי אני מתה. אני שומעת שוב צעדים. אני פשוט עוצרת את הנשימה, ואני מבינה שאם אני רוצה לראות מתה, אני צריכה להיות עם עיניים פקוחות. והוא נכנס, ואני חושבת שכל הרימונים והגופה של לימור ואני שמדממת מהראש ומהגב, משכנע אותו שאין מה לעשות במיגונית הזאת. והוא יוצא. הוא לא עושה וידוי הריגה, הוא לא, פשוט יוצא. כשצילמנו אז את הכתבה, אלינה בחרה שלא לספר לנו דבר אחד, שהיום, אחרי הלידה, היא כבר מרשה לעצמה לדבר עליו. אז במיגונית היה איזשהו רגע שבעצם כשהסתכלתי סביבי, ראיתי שכולם כבר לא בחיים. וכשהייתי עוצמת את העיניים, ממש הרגשתי נוכחות של נשמה של אישה. זה עוד לפני שידעתי בכלל שאני בהיריון, וזה גם כל כך בלבל אותי, שאפילו התחלתי לחשוב שאולי בזמן שהייתי מעולפת, מישהי נוספת הצטרפה למיגונית. אולי זה איזה מלאכית, אולי זאת סבתא שלי, אולי שבא לשמור עליי, אולי זה, אני לא יודעת מה. ואז בעצם גיליתי שאני בהיריון ויש לי בת. והכל יסתדר לך. אני לא יודעת לשייך את זה, קטונתי, אם מחפשים משמעות אחרי, כאילו, למה אני כן, ואולי זה בכלל לא אני, אולי זה היא, שהתינוקת הזאת שהייתה צריכה להיוולד ולהפוך את העולם לטוב יותר, ויש איזו שליחות או משהו. אם לא הייתי נכנסת להיריון לפני, אז לא הייתי מביאה ילדים אחרי, לא. הפחד מלחיות את החיים כשאתה עם פוסט טראומה הוא כל כך עמוק,
ולהביא ילד זה חתיכת אחריות. משהו לעשות, וכשאתה עם פוסט טראומה אתה לא מגיע להחלטות כאלה. אלינה חששה ללדת בסורוקה, לא רצתה לחזור לבית החולים שרק לפני 8.5 חודשים הושפזה בו, פצועה פצעי ירי. אבל צוות שעטף אותה מהרגע הראשון סייע לה להתגבר על הפחדים. בשבילי זה זכות, בית חולים שבאמת טיפל בכל כך הרבה קושי ופצועים וכל כך הרבה אבל, שכל סיפור שהוא עם קצת אור בתוך הימים הכל כך קשים הזה, זה היה מבחינתי, אני אעשה הכל כדי שאלינה תרגיש בנוח ללדת פה. יופי של תמונה, טבעית, חייכנית. אנשים לא נפגשים סתם, וזה היה באמת מפגש גם על לחכות לך וגם אחרי, זה לא היה סתם, ואני שמחה שזכיתי לפגוש אותך. יפה מה שעשית, אתה רגע? מה אפשר לאחל לך עכשיו, אחרי הלידה? אני סיימתי לבקש, אני רק בהודיה. אני מודה על כל רגע, על כל מתנה שקיבלתי, לחיים שלי, על החיים של התינוקת. היה חשוב לי כן לבוא ולספר את הסיפור שלי, אפילו אם זה ייתן תקווה למישהו, יעלה חיוך אפילו לכמה שניות, ולדעת שהחיים חזקים מהכל. הרוסים אלופים באמונות טפלות. אז מה שאני אומרת, שיש הרבה בנות, זה לשלום. אז אנחנו בתקווה שאנחנו נזכה לימים טובים יותר, ואנחנו בהתחלה של משהו טוב יותר.